là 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 là. Eh, par contre, partout t'as nous. Pop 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 pop. Oi. Eh, je t'ai un down à zéro. Fatti. No, non c'è manco. Oh, un altro posto. Terra. Aval. No, da sopra. Un mezzo. C'ha smoky, Meli, c'ha smoky. Interessato, dai, raga, è dentro. Uno ce l'ha messo sotto della torre. Ciao, smoky. אני אקח פה איזה קו, אני לא יודע מה להגיד לך. חוונים עליי. יש את הבית שנייד פה. זהו, לילי. יותר אמו בוקס, אני בוכה. אנחנו חייבים לעזור לו באול אחי, אני לא יודע איך. אני קופץ אליו למים. תשאר באוויר, תשאר באוויר, תשאר באוויר. עזוב את זה. עזה, עזוב את זה, אין את זה. תשאר באוויר, אם לא יהיה ווין, לפחות תהיה נקודה בטופ. כן, כן, כן. נכון. עזוב את זה, אין מה לעשות. אנחנו נצטרך, הם יפרקו אותנו בשנייה באוויר. שאלי ינסה לעשות משהו לפעול. תשמע, אם החנות הזאת היא פנויה, מישהו צנח עליי. אירן, אנחנו קונים נשקים. וואלה, אז הוא מזיין אותי, מה זה? באמת? גדול אלי. גדול אלי. אני חייב לעזור, אני רוצה לעזור לו, יאללה, אני מרגיש... יש עליי שתיים בפנים, עליי שתיים בפנים. תגיד, החנות פנויה אלי? אה, לא, קנו. לא, אני אומר לך, יש שתיים עליי בפנים, בתוך. כולם מרימים. לא, לא החנות הזאת, איפה שקנית. רדישן עליי? אתה לבד לגמרי, אנחנו... אני בסדר, אני רק מודיע לך. פה יש לך שניים למעלה, זהו. יש לך מסכת גולד, כנס לתוך... לא! כנס לתוך הזון, אלי. חוק את עצמו אם אתה יכול. הופה, אתה רוצה לעמוד על זה? איך שזה יפסיק? אפשר, כן. כן, בטח. אוקיי. רעיון טוב. אפשר גם לרדת לבית. נפלתי פה עוד שתיים. יש לידי גם בימין. בוא, בוא לכיוון נתון, מוגדי. בתוך המים. אפשר להחזיק אותם, שנייה. בסדר, בוא. למה קניתי נשק אחד? תומכים. פונשט, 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 עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד, עוד אחד. סבור, סבור. סבור, כן. אני בסייף, אוקיי, אולי. תוך המים? חכה, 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 חכה. עכשיו, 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 עכשיו. אני חייב שילדים. תראו, תראו בקשוט. אחד מאחורינו. אחד צנח פה, צנח אליכם. נתתי לכם פה אמו. חייב שילדים. מתחתנו, מתחתנו אחד, במים. אחרון, אחרון. לא אחרון, לא אחרון. זה לא אחרון, אחי. אה, אוקיי. אני... או בלי שיטי כמו זה מסכן, אבל... מי זרק את זה? אני. עליי, עליי, עליי! תבוא! מת? איך יורים בתוך המים? זה אחרון, זה אחרון, זה אחרון. עם פיסטול לזה ולזה. לא, אל תרימו אותי, אל תרימו אותי. לא, לא, אני רק מחיץ אותו, אני מחיץ אותו. לא, אבל זה בתוך המים הולך, זה הולך לתוך המים. אני מחיא אותו. הכל טוב, הכל טוב. פצ'וט בפנים, תן לו בוקסים. הוא פה, הוא פה, הוא שוכב. וואלשט, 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 כתוב, כתוב.
מת. טוב מאוד, זה נקודות שלך. ג'י ג'י בויז! מה זה? דקרתי אותו פעמיים, אחי, והוא לא נפל לי. פעמיים דקרתי אותו. הסקר הושלם, מוגלי נתן לאור. כן, הייתי בסקר. ג'י ג'י חברים, ג'י ג'י.